טוב לדוקטור דורי גולד, לשעבר מנכ"ל משרד החוץ ושגריר ישראל באום, שלום לך. בוקר אור, אם כי זה אחרי בוקר עכשיו, בבקשה. אחרי בוקר טוב. עד 12 בצהריים. כמעט צהריים טובים. תגיד, אנחנו שומעים שיש איזשהם היסוסים בממשל האמריקאי? הם מבינים שאם הם יפתחו קונסוליה כזאת, אז בנט יהיה בצרות? זה נכון? אני לא יודע מה קורה מאחורי הקלעים בבחינת הממשל, אבל אני יודע דבר אחד. פתיחת קונסוליה פלסטינית על שטח ריבוני ישראלי זו שרויה, ואני מקווה שאם יש להם היסוסים, ההיסוסים האלו יהיו עמוקים והם לא יעשו דבר כזה. אתה יודע, אתה אומר שערוריה, אני מנסה להבין מה שערוריה כאן, למה זאת שערוריה? אוקיי, אני לא אדבר כמי שמצביע נגיד לליכוד או למישהו אחר בימין. אני אגיד זה כמי שלמד משפט בינלאומי באוניברסיטת קולומביה בבית ספר משפטים. קונסוליה או שגרירות חייבת להיבנות על שטח ריבוני של המדינה שהיא אמורה לייצג. אם הממשל היה מגיע לישראל ואומר, אנחנו מתכוונים לפתוח קונסוליה ברמאללה. בבקשה, תעשו את זה. כן, אין לך בעיה עם קונסוליה אמריקאית ברמאללה? אוקיי, מעניין. אין לי בעיה עם זה, יש לי בעיה עם בשלב זה מדינה פלסטינית. אבל הקונסוליה לא יכולה להיבנות בשטח של ישראל. זה בעצם אמירה שהם לא מכירים בריבונות של ישראל על ירושלים. זה עמדה משנות ה-40. העולם התקדם קצת. מר גולד, אבל אתה יודע, הנשיא טראמפ קבע ירושלים היא הבירה של מדינת ישראל. בדרך כלל יש המשכיות במדיניות חוץ. מר גולד, יש המשכיות כשנוח לך, כי הרי הנשיא האמריקאי טראמפ שינה את העמדה המסורתית גם של הרפובליקאים וגם של הדמוקרטים, שירושלים פתוחה למסע ומתן, שכל עוד שירושלים אמורה להיות בירה משותפת לשני העמים, וכל עוד אין החלטה על הגבול, הם לא מכירים בירושלים כבירת ישראל ככולה, וזאת הייתה מדיניות, אם אתה מדבר על המשכיות. הטראמפ, כמה העולם השתנה. אז למה לטראמפ מותר לשבור את ההמשכיות ולאחרים לא? רק תזכור דבר אחד, ב-1995 הקונגרס חקק את the Jerusalem Embassy Act שהכיר בירושלים כבירת מדינת ישראל. רק שהנשיאים לא אימצו את זה. הקונגרס זה לא הרשות המבצעת, אבל בדרך אגב Jerusalem Embassy Act נתמך הן על ידי הרפובליקאים והן על ידי הדמוקרטים. עכשיו כשבנט נוסע לארצות הברית, מה הוא צריך להגיד לביידן? תציל אותי, תרחם עליי, אני אפול אם תעביר את הקונסוליה, או לנסות לשכנע אותו בנימוקים של המשפט הבינלאומי? אני חושב הוא חייב להגיד, תשמע, אנחנו מבינים שזו עמדה משותפת של שתי מפלגות הגדולות. הוא אפילו יכול להזכיר את מי היושב ראש של הרפובליקאים בסנאט האמריקאי, בוב דול, ומי היה היושב ראש של המפלגה הדמוקרטית בסנאט, שגם תמך בעמדה הזאת. אבל מר גולד, אתה יודע שהמציאות השתנתה גם במפלגה הדמוקרטית, והחלטה לסגת היום מפתיחת הקונסוליה גם היא יש לה משמעות בצד היותר שמאלי של המפה, ויש לזה מחירים. אנחנו, אתה אומר תתקדמו, אני אומר גם קצת צריך להתקדם ולראות את המציאות של היום. אתה עוסק בנושא? אתה עובד מאחורי הקלעים? אתה מנסה לטרפד את המהלך הזה? אתה בקשר עם גורמים במפלגה הרפובליקאית?
אני לא עוסק בזה, אבל אני כן עוסק בצד של הצד המדיני, הצד בוא נגיד אקדמי של הדבר הזה, כי שאני עומד בראש מכון מחקר, ואנחנו מפרסמים... מכון ירושלים ל... יש לנו ירוק, למשל, מי שעובד פה בין היתר, זה אלן בייקר, שהיועץ המשפטי שנים רבות, של משרד החוץ של מדינת ישראל. בייקר היה גם יועץ משפטי בזמן של הניסוח של הסכמי אוסלו. הוא לא בא מאיזה עמדה לצער הקיצוני לכאן ולכאן. ובשבילו זה ברור. הדבר הזה בניגוד למשפט הבינלאומי. אבל דוקטור גולד, שאלה אחרונה, הרי ארצות הברית תומכת ברעיון שתי המדינות. יש שגרירות אמריקאית בירושלים. אומרים בארצות הברית, תהיה גם קונסוליה, עוד לא שגרירות, לפלסטינים גם בירושלים. וכך אנחנו ממחישים, אנחנו מיישמים את האידיאולוגיה שלנו שתומכת בשתי מדינות. ברחוב אגרון, שזה, אני אוהב לשמש בביטוי הזה, זה מערב ירושלים קלאסי. מה? הם יתחילו להזיז גם את זה, ונסיגה מעמדות אמריקניות כבר הרבה שנים. דוקטור דורי גולד. אני חושב שאנחנו צריכים להילחם נגד זה, כי זה בניגוד לעמדות של ממשלות ישראל, וגם בניגוד לעמדת ארצות הברית הרבה שנים. דוקטור דורי גולד, נשיא המרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה.